זה לא יאומן כי יסופר, אני אומר לכם. אתה מסתכל, יום שלישי הקרוב, אנחנו הולכים לבחירות, רבותיי, איזה מצע יש לאנשים להציע? שום דבר חברתי חוץ מלנגח את הדתיים, רבותיי, תסתכלו. זה החלון ראווה של כל המפלגות. לא יאומן כי יסופר. פייגלין הולך עם כיפה. המצע שלו זה להתיר את גידול החזיר בארץ? המצע שלו זה להתיר מכירת חמץ בפסח? בשביל מה אתה צריך כיפה? שים את זה בשפת חמץ. מה אתה שם כיפה? אתה נלחם בתורה, רבותיי, מה נשאר כבר? אנשים שחורטים על דגלה מפלגה דתית, הם? מה אני אגיד לכם? עצוב מאוד. רבותיי, תדעו לכם, חבלי יולדה באו לה. כך אומר הנביא. חבלי משיח, למה קוראים לזה חבלי משיח? זה כמו חבלי לידה. כמה שיותר כואב, יותר לוחץ. יותר מציק, חבר'ה, הוא בדרך, הוא פה. הוא פה. המשיח שלנו קרוב מתמיד. דעו לכם, כל הסימנים שחזל נתנו בגמרא, במסכת סוטה, מתקיימים להם אחד לאחד. בזמן שבן דוד בא בו, אומרת הגמרא, מלכות תהפך למינות. כל המלכות, כל השולטים בעם, יהפכו למינים, כופרים בתורה. רבותיי, זה צריך היה לצלם את זה לפני 2000 שנה, להגיד מה הם רואים, משם הם ראו את זה. דור שבן דוד בא בו דלטוריה בתלמידי חכמים. כולם ידברו על הדתיים, על התלמידי חכמים.